בסייעתא דשמיא היום הנושא שאנחנו רוצים לדבר עליו זה על דמותו של דוד מלך ישראל. דוד המלך, האיש שקיפל בחייו, חייו היו מועטות, 70 שנה, אבל הוא הצליח לקפל בחייו דברים סוערים שמשפיעים על כל היהדות כולה. כמו שכבר כתבו הקדמונים, ביניהם כתב את זה רבי נחמן מברסלב ועוד, שכל יהודי יכול למצוא את עצמו בספר תהילים. כי דוד המלך עבר את כל סוגי הייסורים בעולם, שכך כל יהודי שפותח את ספר התהילים, הוא מוצא את הלב שלו, תמיד יהיה לו איזה פסוק, איזה מזמור שידבר עליו. הרי שדוד המלך, דוד מלכה משיחה, דוד המלך, הגמרא אומרת עליו במסכת ראש השנה בדף כ"ה עמוד א', דוד מלך ישראל חי וקיים. זה המקום היחיד בש"ס. שם הגמרא מספרת סיפור. רבי חייא היה לומד תורה אצל רבי יהודה הנשיא. ורבי יהודה הנשיא אמר לו, לך תקדש לי את החודש למקום שקוראים לו עין תו. ומשם אני אדע אם הלבנה התקדשה או לא התקדשה. ואיך אני אדע אם היא התקדשה? תשלח לי סימן. והסימן יהיה דוד מלך ישראל חי וקיים. אומר רש"י בראש השנה דף כ"ה עמוד א', מה הקשר בזה שאתה רוצה להגיד דוד מלך ישראל חי וקיים? זה יהיה הסימן של קידוש החודש. אומר רש"י, דוד המלך נמשל ללבנה. הלבנה, הגמרא אומרת, במסכת חולין, בדף סמך, במסכת שבועות, בדף תת, שהלבנה מיעטה את עצמה, הירח מיעט את עצמו. דוד המלך כך היה, דוד המלך תמיד היה מקטין את עצמו, עד כדי כך שהפסוק אומר עליו, ודוד הוא הקטן. דוד הוא הקטן גם לפני שהיה מלך, וגם אחרי שנעשה מלך, לא התייער בכלל. איך דוד המלך אומר בתהילים קוף למד א', דוד לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני. כותב הרב הקדוש מקומרנה בספרו נתיב מצוותיך בנתיב התורה, נתיב א', בשביל הראשון, הוא כותב שמה בנתיב התורה שלו, אומר הקומרנה, העוון הכי גדול של האדם זה הגאווה. כמה שהאדם מתנהג יותר במידת הענווה, יותר בשפלות, ככה הקדוש ברוך הוא מגביה אותו. איך אנחנו אומרים כל יום בתפילה? כל יום אנחנו אומרים גאולת מצרים. בין קריאת שמה לבין גאל ישראל, אנחנו אומרים שמה את אמת ממצרים גאלתנו. בין כל המשפטים שאנחנו אומרים שמה, מגביה שפלים עד מרום. אדם שהוא שפל, הקדוש ברוך הוא מגביה אותו. אדם שהוא מתגאה, הקדוש ברוך הוא מוריד אותו. ככה הגמרא אומרת במסכת ערובין דף י"ג עמוד ב'. ואי לכך, דוד המלך, כמה מקומות ראינו בחז"ל, איך שהתנהג במידת הענווה. אחד המקומות הגמרא מספרת על דוד המלך במסכת מועד קטן דף ט"ז עמוד ב'. דוד המלך היה לו כמה רבנים חכמים. היה לו את רבו המובהק שנקרא עירא היעירי. כל זמן שעירא היעירי היה חי, דוד המלך לא היה מורה הלכה בפני רבו. ככה הגמרא אומרת במסכת ערובין דף סמך ג'. היה לו עוד רב, שהגמרא מספרת עליו בתחילת מסכת ברכות, דף דלת עמוד א', קראו לו מפיבושת. למה הוא נקרא מפיבושת? שהוא היה מבייש את פני דוד בהלכה. הוא היה מראה לדוד המלך שהוא טעה בהלכה. גם דוד המלך, מלך ישראל. מפיבושת היה מראה לו, אתה אמרת שפלוני חייב, והנה, דע לך שטעית, הוא זכאי. וכן על זה הדרך, הוא היה מראה לו שהוא טועה בהלכה. לכן הוא נקרא מפיבושת. השם שלו המקורי היה איש בושת. למה הוא נקרא מפיבושת? מלשון שהוא היה בפה שלו מבייש את דוד המלך. כך הגמרא בברכות דף דלת עמוד א', שהיה מבייש פני דוד בהלכה. בסוף, מפיבושת גם על זה קיבל עונש. מה הוא קיבל עונש? שיצא מדוד המלך אדם בשם דניאל, שהשם שלו השני קראו לו כלאב. שלמה קראו לו כלאב? שהיה מחלים את פני מפיבושת בהלכה. עכשיו,
מה ההבדל בין בושה לבין כלימה? מה זה בושתי וגם נחלמתי? אז רבנו יונה בשערי תשובה כותב בשער א' עוד כף ב', הוא מביא כמה ראיות לזה. גם הרד"ק, רבנו דוד קמחי, בספר השורשים שלו, מביא לזה כמה ראיות מהתנ"ך שבושה היא פחות מכלימה. יש בושה ויש כלימה. הכלימה היא הרבה יותר מאשר בושה. אז אתה מפיבושת, מה עשית לדוד? אתה ביישת אותו, שהיה מבייש פני דוד בהלכה. כשבא כלאב הוא כבר החלים את פני מפיבושת. לכן פה כתוב שהיה מבייש פני דוד, ואחר כך כתוב שהיה מחלים את פני מפיבושת. כי לפי השערי תשובה זה מובן, לפי הרבן יונה. כי ההחלמה היא הרבה יותר מאשר הבושה. ואף על פי כן, דוד המלך היה מתנהג במידת הענווה, אפילו שהוא מלך ישראל. אין לנו מושג מה זה דין של מלך. מי שלומד את פרק שני במסכת סנהדרין, אפילו רק את המשניות. כל שכן אם למד את הגמרא, כל שכן אם למד רמב"ם הלכות מלכים, רואה כמה הלכות יש בדינים של מלך ישראל. ויש הרבה מה להרחיב בנקודה הזאת. והוא דוד מלך ישראל, שהיה לו דין של מלך, הוא לא התבלבל, אלא היה מתייעץ עם הרב שלו ואומר לו, כבוד הרב, המראה הזה, טהור או טמא? הדין הזה, יפה זיקיתי, יפה דנתי, יפה חייבתי, יפה הוריתי, איך הוריתי בהלכה? זה ענווה. אותו דבר, הגמרא מספרת במסכת מועד קטן, דף ט"ז עמוד ב', שהוא למד אצל רבו עירה יעירי, מה הוא היה עושה? אומרת הגמרא, דוד המלך, מלך ישראל, במקום לשבת על קרים וקסתות, במקום לשבת כמלך, לנהוג בגינוני מלכות, דוד המלך, במקום להתנהג בגינוני מלכות, איך הוא מתנהג? במידת הענווה, אומר הרב שלי, יישב על קרים וקסתות, ואני יישב על הארץ ללמוד תורה. כך היא דרכה של תורה, על הארץ. כך אומרת הגמרא, אי אפשר להבין מה זה דוד המלך. נאום הגבר הוא קם על, אומרת הגמרא, אלה שמות הגיבורים אשר לדוד, יושב בשבט תחכמוני, ראש השלישי הוא עדינו העצני, על 800 חלל בפעם אחת. ככה הפסוק אומר בספר שמואל. דורשת הגמרא במועד קטן דף ט"ז עמוד ב' למטה, מייקה אמר, אמר רבי אבהו, אחיקה אמר, ואלה שמות גבורותיו של דוד. מה זה אלה שמות הגיבורים אשר לדוד? אלה גבורות דוד המלך. איך הוא היה מתגבר על יצרו, איזה דברים פלאיים היה דוד המלך עושה. בשעה שהיה יושב בישיבה, לא היה יושב על גבי קרים וקסתות, אלא על גבי קרקע, היה יושב על הארץ, ככה הוא בא ללמוד תורה. בכל כמה דאב הרבה עירה יעירי קיים, כל זמן שהרב שלו, רבו המובהק, כמו שמוכיח הנודע ביהודה בחידושיו למסכת ברכות דף דלת עמוד א', שרבו של דוד המלך המובהק, זה לא היה מפיבושת, אלא עירה יעירי. כל זמן שרבו היה קיים, הווה מתנה להו לרבנן לגבי קרים וקסתות, כי נח נפשה, הווה מתנה דוד לרבנן, והווה יטיב על גבי קרקע. אי אפשר להבין. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הועיל והשפלת את עצמך, תהיה כמוני, שאני גוזר גזרה, ואתה מבטלה. תראה איזה כוח, זכה דוד המלך שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני גזור גזרה, ואתה תבטל אותה. בכוח מה? בכוח שהוא היה עוסק בתורה, אבל לא סתם. אלא הוא היה עוסק בתורה עם מידת הענווה. הוא השפיל את עצמו. כל הדרך, מזמן לידתו של דוד, עד זמן הסתלקותו, כל חייו של דוד היו עם מכאובים. כל ימיו הוא עבר רדיפות. בהתחלה עבר רדיפות מהמשפחה שלו הכי הכי קרובה. מהאחים שלו. מה היה? אמא שלו הייתה צדקת. איך קראו לה? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף צדיא א', אימדה דוד, מה שמה הייתה? ניצבת
בת עדאל. ככה הגמרא מביאה בבבא בתרא, שם יש דף שהגמרא הביאה בו כל מיני שמות של אנשים. מי זה, איך קראו לאמא של אברהם אבינו, איך קראו לאמא של המן הרשע, איך קראו לאמא של דוד המלך. בין השמות, הגמרא אומרת, איך השם שלה היה? אומרת הגמרא, ניצבת בת עדאל, זה היה השם שלה. אימד דוד, ניצבת בת עדאל שמה. אמא של שמשון, צללפונית שמה. כל מיני דברים יפים, זה לא סתם שהגמרא בחרה להגיד דווקא את השמות האלה. לא כי רק השמות האלה היו במסורה, יש בזה גם טעם פנימי, למה דווקא האימהות של אברהם ודוד ושמשון, דווקא אותם הגמרא מזכירה. לא ניכנס לזה כעת, אבל תדעו שגם בזה יש טעם פנימי. אותה ניצבת בת עדאל צדקת הייתה. ודוד המלך היה צריך לבוא לעולם. מה עשה אבא שלו ישי? ישי היה מאותם הארבעה שמתו בעטיו של נחש. כלומר, הגמרא מעידה פעמיים בשס, במסכת שבת דף נוני עמוד ב', במסכת בבא בתרא דף י' זין עמוד א', שיש ארבעה שמתו רק בגלל חטא אדם הראשון. הרי האדם הראשון חטא הביא מיטה לעולם. אם אדם הראשון לא היה חוטא, לא היה מיטה. הזוהר כותב בסוף פרשת בראשית, שהאדם יוצא מן העולם, הוא הולך לאדם הראשון ואומר לו, אני בגללך. אומר לו, למה? אומר, בגלל שאתה חטאת. אומר לו אדם הראשון, אני סך הכל חטא אחד עשיתי, בוא תביא את הפנקס, תראה כמה אתה חטאת. אז אומר, היה לנו הזדמנות במתן תורה שנפסקה זו המתן. רוני, היה לנו זמן להתנתק מחטא אדם הראשון. ואף על פי כן הלכנו אחרי כמה תקופה בי"ז בתמוז וחטאנו בעגל. אל תשכח גם את זה. עכשיו, אומרים רבותינו, ארבעה מתו בעטיו של נחש. זה גמרא פעמיים, שבת נ"ה ובבא בתרא דף י"ז עמוד א'. מי הם אותם הארבעה? אומרת הגמרא, בין כל אותם הארבעה זה ישי אבי דוד, כלומר, אם לא היה חטא אדם הראשון, ישי אבי דוד בכלל לא היה מת, הוא היה נשאר חי. כך אומרת הגמרא. ארבעה מתו בעטיו של נחש, בנימין בן יעקב, עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, וכלאב בן דוד. כן? זה אותו כלאב שעכשיו למדנו עליו. אז זה ארבעה, ההחלמה שבו, זה לא החלמה עכשיו של מלבין פני חברו ברבים. המחלים שפה, זה מחלים פני מפיבושת, לא שעכשיו בפני רבים בא עכשיו וביזה אותו. מפיבושת היה לו הנאה בזה שהוא בייש את דוד. הנה, דוד מלך ישראל, טרק, תפסתי אותו על חם. הנה, טעית בהלכה. אצל דוד, אצל כלאב, שהוא החלים את פני מפיבושת, ההחלמה, ולכן ההחלמה היא הרבה יותר גדולה. אתה בעצם שבאת וביישת את אבא שלי, וראית שהוא לא יודע בהלכה, עכשיו אני יצאתי מחלצה ואני מראה שאתה טעית בהלכה. אז ההחלמה היא הרבה יותר גדולה. יש עוד פירושים אבל. זה אחד הפירושים. בכל אופן, זה שיטת הגמרא פעמיים בשס, זה גם זוהר בסוף פרשת בראשית, שבה כתוב, קצת שונה ממה שכתוב בגמרא, אבל בכל אופן ככה כתוב בגמרא, אותם, על כל פנים ודאי ישי ומאותם ארבעה שמתו ביתו של נחש. עד כדי כך, שישי, אין לנו מושג מה הגדולה שלו, מה הקדושה שלו, אבל היה קודש קודשים, לא סתם הוא זכה שדוד יבוא מחלציו. והנה, הגיע הזמן שנשמת משיח צריכה לצאת מהעולם. דוד בן ישי. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מבלבל את הסתרה אחרה. ישי קורא לשפחה שלו, ואומר לה, היום צריך לבוא משיח השם. וצריך לערבב את השטן, היום את תבואי. היא הייתה צדקת, השפחה. הולכת לאשתו, הולכת לגבירה שלה, לנצבת בת עדאל,
אומר לה, תראי, אומרת לה, היום בלילה תתגלי, ותבואי את, הכל יהיה חושך, את תבואי במקומי, כי הלילה נשמת משיח צריכה ללדת. טוב, והנה באים לבית, ישי, מה חושב, מי נמצא מולו? שפחתו. ובאמת מי היה? ניצבת בת עדהאל. נפקדו. אחרי 3 חודשים, רואים האחים, הבנים של ישי, רואים את אמא שלהם, הרה. אתה יכול להסתיר. חודש, חודשיים. אחרי 3 חודשים, אין כמה 3 חודשים, ברוך השם. מגיע המזל טוב. אבא, אמא הרה לזנונים. כי הם יודעים שמי היה צריך להיות פה? השפחה. אבל אני לא הייתי איתה. אבל לא היית איתה? אז איך עכשיו היא באה? בוא נהרוג אותה. היא הרה לזנונים. אמר להם, אם תהרגו אותה, יוציאו עליכם לעז שאתם גם ירתה לזנונים, ואז יצא עליכם שם רע, לכן תשאירו אותה. מה יצא עם הוולד? הוולד יהיה ממזר. אם הוולד יהיה ממזר, נזרוק אותו לתוך הזאבים, נשים אותו במדברות, יאכלו אותו האריות, יאכלו אותו הנמרים, וחלסנה, זהו. אמרו בסדר. אומרים רבותינו, דוד המלך, קדוש ברוך הוא, יושב בשמיים משחק, רואה הקורא הדורות מראש את הכל, אומר, אני מכין פה את הגאולה, מכין את המשיח. השאיר אותם בשיטה שלהם, והנה נולד דוד המלך. דוד המלך נולד, צריכים לעשות לברית, אבל הם לא רוצים למול ממזר. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר את הברייתא באבות רבי נתן, וככה למדנו בגמרא במסכת סוטה דף י' עמוד ב', משורר דוד המלך בתהילים, מכתם לדוד, שמרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני, מה זה מכתם לדוד? אומרת הגמרא, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, מכתם, עשית לי את המכה, תמה. איפה שמלים את האדם הברית, זה נקרא מכה. חתכו לו. אומר, אצלי עשית שהמקום של המכה יהיה שלם. מכתם, מכתו, תמה. הברית קודש, בלי מום. נולדתי מעול. כך שאפילו ברית לא היו צריכים לעשות את דוד המלך. ראו, דוד המלך פיקע. אבל מה? הם מה חושבים האחים שלו? שהוא ממזר. אומר דוד המלך בתהילים סמכתת, מוזר הייתי לאחי, ונוכרי לבני מי? האחים שלי מה אומרים עליי? יא ממזר. ככה אמרו על דוד. לא אני אומר, דוד המלך אומר בתהילים. לכן, כשהאחים שלו אמרו עליו ממזר, כבר זה לא היה שאלה, למה שמעי בן גרה יבוא ויבזה אותו? מה שמעי בן גרה אמר עליו? גמרא שבת דף קופה עמוד א', בואו תשמעו, אם לא שהגמרא אומרת לא היינו מסוגלים להגיד כזה דבר. והוא כללני כללן נמרצת, דורשת הגמרא בסוף פרק הבונה, שבת קופה עמוד א', נמרצת נוטריקון, נון, נואפו, מם, מואביו, רש, רוצח הוא, צדי, צורר הוא, תו, תועבה הוא. מי היה שימי בן גרה? ראש הסנדרין. אתה יודע מה זה ראש הסנדרין? ראש הסנדרין היה שימי בן גרה. מה הוא אומר על דוד המלך? רוצח, נואף, תועבה, צורר. על מי נאמר צורר? על מה נאמר צורר? תראה איזה דברים הוא אומר עליו. צורר. בין כולם, מה הוא אומר לו? מואבי נואף. זה כתוב בגמרא בשבת קופה. בזוהר הקדוש, תביא לי מה עליך בבקשה, זוהר פרשת משפטים. שמה הזוהר הקדוש אומר? היות והם חשדו בו שהוא נואף, והוא ממזר, אז הוא חייב מיטה. מה הם עשו? אומר הזוהר הקדוש, אם אבן גרה היה לוקח אבנים כל פעם שהוא רואה דוד המלך,
במקום סוכריות, הוא זורק עליו אבנים, והוא אומר, למה? כי הוא מגיע לו סטילה, אז הוא חייב סטילה, אז הוא סוכל אותו באבנים. דוד מלך ישראל, מה חושב עליו ראש הסנהדרין? הבאת לי פרשת ויחי, זה גם טוב, תביא לי משפטים לשמה. אומר הזוהר הקדוש, שהוא זורק עליו, למה? כי הוא חושב שהוא חייב סקילה, אתה מבין? מה עושה דוד המלך? שותק. שותק, אחר כך, אומר לבן שלו שלמה, מצווה אותו לפני הסתלקותו, לסגור חשבון עם שמעי בן גרה, לסגור חשבון עם יואב בן צרויה, בחיי חיותו, מה עושה דוד? שותק. וגם אחר כך, שלמה המלך מסנגר על שמעי בן גרה, אומר לו, אל תצא מירושלים, ואז הגלות הזאת יהיה לך לך פרת עוון. אבל מה נעשה שבסוף שמעי בן גרה יצא מירושלים? ואז הוא עבר על דברי המלך, והוא כבר היה מדין של מורד במלכות. אבל דוד המלך בימי חייו, לא נגע בו לרעה. והשם אמר לו כלל. השם אמר לו כלם, הקדוש ברוך הוא אמר לו לבזות אותי, הקדוש ברוך הוא אמר לו לגעור בי, אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך זכה להיות לבסוף רגל רביעי במרכבה, ארבעה רגליים יש במרכבה העליונה, יש לנו אברהם, יש לנו יצחק, יש לנו יעקב, דוד המלך, מיעקב עד דוד כמה צדיקים היו? מי נבחר להיות רגל רביעי במרכבה? דוד. כי דוד המלך ידע לשתוק שמבזים אותו. דוד המלך ידע לשתוק, איך יהודה אמר? צדקה ממני. מי שיודע לשתוק, נהיה רגל רביעי במרכבה. תראה, זוהר המשפטים, אין מתוק מדבש היום? סימן שאתם מתוקים מדבש. בואו נמצא פה, שם הרבה יותר מהר, אבל נמצא גם פה בעזרת השם. דף קוף זין, פה אין את הדפים למעלה בזוהר הזה. אבל אנחנו נמצא, הנה, זה אמור להיות פה כבר. זה הסוגיה כאן. שדוד המלך נהיה בעל תשובה, והוא נקרא רבן של בעל תשובה. כי באמת דוד המלך עם הקדוש ברוך הוא בחר בו להיות מלך ישראל, והשמן, אומרים רבותינו שהשמן הוא רק קירב אותו, לא רק עלה, קפץ על הראש של דוד, קפץ על ראשו. תשמע מה אומר הזוהר הקדוש, הנה זה. ודוד עולה ומעלה הזיתים, עולה ובוכה וראש לו חפוי והוא הולך יחף, ראש לו חפוי ויחף עמי, אלא נזוף אבא. למה? עבד גרמי נזוף לקבלה עונשה, ועמה עבור רחיקים מן ארבע עמות, קיבל על עצמו להיות נזוף, אז כולם היו מרחיקים ממנו ארבע עמות. אומר הזוהר הקדוש, כמה צרות סבל דוד המלך. אדוניהו בן חגית, הבן שלו, מה עושה? מורד בו. אבשלום, מה עושה? מורד בו. אמנון, מה עושה? לוקח את אחותו. מה זה? חמיב, שאול, רוצה להרוג אותו. איזה דברים? איזה דברים? כל המשפחה שלו, האחים שלו, מה אומרים עליו? ממזר. כולם מבזים אותו, כולם חרפים אותו, כולם מגדפים אותו. והוא משיח השם. עד גיל 28 דוד המלך היה במדבר. אף אחד לא רצה להסתכל עליו. אף אחד לא שאל בשלומו. שום דבר, 28 שנה. הוא שר ומעלל ומשבח את הקדוש ברוך הוא. יש זוהר, אחד הזוהרים שאני זוכר, פעם ראשונה שלמדתי אותו. אחר כך גם עוד, אבל בעיקר הפעם הראשונה, זה נגע לי כל כך ללב, הייתי בדיוק לומד את זה ברבי שמעון ברוך חי, והייתי בוכה.
ולא מפסיק לבכות. אם היית רואה אותי, לא היית מבין מה קרה לבן אדם הזה, הוא לומד, למה הוא בוכה? אחד הזוהרים הכי פילים שראיתי בחיים שלי, איך שהזוהר מסביר למה כל ספר התהילים, איפה שאתה פותח, מזמור לדוד, בבורחו מפני אבשלום בנו. מזמור לדוד, איפה? במדבר יהודה, בבוא אליו הזיפים. שואל הזוהר, מה מזמור במדבר יהודה? מזמור, בבוא אליו הזיפים, מזמור. אומר הזוהר הקדוש, לא משנה איפה הוא היה, בין במדבר יהודה, בין כשאבשלום רודף אחריו, איפה שהוא לא היה, בכל המצבים הוא שר לקדוש ברוך הוא. בכל המצבים הוא עבד את הקדוש ברוך הוא. בכל המצבים הוא הודה לבורא עולם. קילס בשירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. זוהר פרשת תרומה. אומר הזוהר, מכל האיסורים שסבל דוד המלך בחיים, מה אומר לו, מה אומר הזוהר? מה הביזיון הכי גדול שהיה לו? ששמעי בן גרה מבזה אותו. זה היה הכי קשה בשבילו. אתה יודע מה זה? ראש הסנהדרין זורק עליך אבנים ואומר עליך, אני מבין שעל פי דין תורה אתה חייב סקילה. כך אומר הזוהר הקדוש. תחזה יתירבה מדע עבד לשמעי בן גרה מכל עקטין דאבו עליה דאו יומם. ולעתיב דוד לעקוב למילה דאח יבה יאות לה עובדה התכפרו חובוי. תחזה, בוא ותראה, יתיר, אבה, מה דעבד לשם אבן גרה, יותר מכל מה שעשה שם אבן גרה, קשה לו מה שעשה שם, מכל אקטין דעברו עליה עד היומה. עד היום ששם אבן גרה ביזה אותו, כמה ביזיונות היה לדוד? זה כאין וכאפס לעומת הביזיון ששם אבן גרה היה מבזה אותו. אומר הזוהר הקדוש, שם אבן גרה תלמיד חכם, ראש הסנהדרין, מה הוא לא רואה, הוא לא בודק מה הדין של דוד המלך? איך יכול להיות? למה ככה אצל דוד הוא עשה לו מה שעשה? אומר הזוהר הקדוש, מהשמיים הכניסו את זה לשמעי בן גרה, לבוא ולבזות את דוד המלך, שעל ידי זה דוד המלך נשבר לו הלב, ושפך הרבה דמעות לקדוש ברוך הוא, ולכן מה אמר? כי השם אמר לו כלל. תראה מה זה. ואז הזוהר הקדוש ממשיך ומספר כל מה שהיה איתו. תראו את זה אחר כך בפנים. אם באמת הוא היה מגיע לו מוות, אז למה הוא לא הרג אותו? איזה דברים. לכן דוד המלך אמר על עצמו, זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, זה בעצם היה על, על הביזיונות שהוא היה מקבל. כל זה פה בזוהר בפרשת משפטים. מה זכה דוד להיות? רגל רביעי במרכבה. מה עוד הוא זכה? אומר הזוהר פה במשפטים דף קוף זין, הוא נהיה בדחנה דמלכה הוא נקרא. בדחנה דמלכה. הוא נקרא הבדחן של בורא העולם. אתה יכול להבין מה זה? לעתיד לבוא, דוד המלך מה עושה? תופס את הכוס, ומה אומר? אני אברך, ולי נאה לברך. דוד המלך היה מוציא מהפה שלו ברכות. דוד המלך לא הוציא מהפה שלו כללות, השם אמר לו כלל. אם אדם יודע להוציא מהפה שלו ברכות, לא נאה לברך. כמה צדיקים יש לנו? בכל הדורות. מי יקבל את הכוס של הברכה לעתיד לבוא? אומרת הגמרא בפסחים קופיות את עמוד ב', דוד המלך. ככה את הכוס של דוד. ומה היה עושה? שר, משבח לקדוש ברוך הוא. חצות לילה, קום להודות לך. על משפטי צדקך. למאן דאמר, בתחילת מסכת ברכות, עד חצות לילה היה עוסק בתורה. מחצות? כל הלילה הוא שר לקדוש ברוך הוא. ועוד איך היה לו על מה לשיר? בלי סוף היה לו על מה לא לשיר. למה? תראי כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עשה לו. מי שורא את המדרש, במדרש שוחר טוב בתהילים כף ב', איך שהמדרש מספר שדוד המלך כשהיה נמצא ביערות, נמצא במדברות,
היה רועה צאן. פעם אחת היה עייף, שם את הראש שלו לנוע, והנה לו פחות ולא יותר. מה היה? הוא עלה על הראם. אז מה הוא אמר? השתבח שמו. הראם כמה היה? אומר המדרש, 100 אמה. כלומר, דוד המלך עכשיו 50 מטר באוויר. הראם עמד. דוד המלך היה 50 מטר באוויר, ככה. אומר, ריבונו של עולם, אם אתה מציל אותי מהראם, אני מבטיח לך, אני יעשה משהו בשבילך. לא סתם. איפה הוא רמז את זה במזמור שיר ליום השבת? איפה כתוב במזמור שיר ליום השבת שדוד המלך הודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא הציל אותו מהראם? ותרם קרעם קרני, בלותי בשמן רענן, אומר המדרש, גם פרקי דרבי אליעזר כתוב, ותרם קרעם קרני, איך הרמת אותי שם עם הראם, איך לא נפלתי? פחד גבעים, הראם היה זז, ברגע אחד דוד המלך יכל למות. השתבח שמו. כמה השבי, והשבי בנוב, שתפס את דוד המלך, וזרק אותו באוויר, והרים את החץ. ובדיוק באותו רגע אבישי בן צרויה אמר שם המפורש, והעמיד את דוד המלך ככה תלוי, בין שמיים לארץ. שאול המלך, לוקח תחנית להרוג את דוד. ודוד המלך לא מת. כל הסיפור של דוד עם לכיש בגת. כמה סיפורים, כמה דברים סוערים. כל הסיפור שהיה עם יביתר, עם אחיתופל, עם דואגה אדומי. ודוד המלך נשאר. דוד המלך לא מתבלבל מהאמונה והקדוש ברוך הוא. זה דוד המלך. עכשיו, נחזור. דוד המלך, ראינו את הגמרא במועד קטן, איך שהוא, מה מתנהג? במידת הענבה. נכון? הבאנו את הגמרא. אותו דבר יש עוד גמרא, במסכת מגילה, בדף י' א' עמוד א', הגמרא אומרת שמה גם כן. ודוד הוא הקטן, אומרת הגמרא, שהוא בקטנותו מתחילתו עד סופו. שבקטנותו הקטין את עצמו אצל מי שגדול ממנו בתורה. כך במלכותו הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בחוכמה. רואים איך שדוד המלך 70 שנה הלך עם מידת הענבה. לכן, מה הוא אומר לו? תשלח לי סימן. מה הסימן של קידוש החודש? דוד מלך ישראל חי וקיים. נכון? כולנו אומרים את זה בברכת הלבנה. למה אומרים את זה בברכת הלבנה? כי דוד נמשל הלבנה. למה אתה רוקד בברכת הלבנה? כי דוד המלך הוא היה מרקד. הוא מחרקר בכל עוז. עד שאמרה לו מיכל בת שאול, אמרה לו מה אתה? כמו אחד הריקים? איך אתה ככה רוקד? זה הרמב"ם מביא זה בפרק ח' מלכות לולב. דוד המלך הלך ונהיה בדחנה דמלכה. מה אנחנו עושים בברכת הלבנה? שמחים. אומר רב שמשון מאסטרופוליה, דוד מלך ישראל חי וקיים, גימטריה ראש חודש. יש לנו 7 מוספים, זוכרים? דיברנו על זה. 7 מוספים. יש לנו מוסף של שבת, מוסף של ראש חודש, מוסף של ראש השנה, מוסף של יום הכיפורים, מוסף של פסח, מוסף של שבועות, מוסף של סוכות. נכון? יש לנו 7 מוספים. אומר הזוהר הקדוש, זוהר חדש, סוף פרשת תולדות, דף למד דלת. אומר הזוהר, כל 7 המוספים כנגד 7 הרועים. מוסף של שבת, כנגד יוסף. כל חג, מה המוסף של ראש חודש? כנגד דוד המלך. לכן, כששאול רצה את דוד המלך, ודוד המלך נעדר מהסעודה, כי יונתן אמר לו מחר החודש, תיזהר שלא יארגו אותך. מה עשה דוד? ברח. מה הקפיד עליו? למה אתה לא נמצא? כי שאול הבין שדוד זה בחינת ראש חודש. איך הוא לא נמצא איתי בסעודה? הרי כל הבחינה של ראש חודש זה דוד המלך.
זה פנימיות של דברים. אבל ככה רואים איך שדוד המלך מיעט את עצמו והקטין את עצמו, ולכן הוא זכה להגיע למה שהוא הגיע. זה נקודה ראשונה. הנקודה הראשונה שאפשר ללמוד מדוד המלך, זה העניין הזה, איך שדוד המלך היה מתנהג במידת הענווה. זה הנקודה הראשונה. דבר שני, דוד המלך שבא לעולם, הוא נולד נפל. לא היה לו חיים. הוא לא קיבל חיים. כשאדם הראשון ראה את דוד המלך, אומר הזוהר הקדוש, הוא ראה שהוא נולד בלי חיים. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זה נשמת משיח, נפל? מה, יהיה פה רק כמה רגעים בעולם? אז איך יהיה דור ההמשך? אמר דוד, אמר אדם הראשון, אני נותן לו מהחיים שלי. לכן אדם, ראשי תיבות, א', אדם. ד', דוד. מ', משיח. נשמת דוד היא מתוך נשמתו של אדם הראשון. אומר הזוהר הקדוש, בכמה מקומות, גם בפרשת בראשית דף נ"ה, גם בפרשת וישלח בדף קס"ח, גם הזוהר בויחי רש למד ג', וגם הזוהר בויחי בדף רש ממ"ח, וגם זוהר חדש שיר השירים דף פ"ב. יש השלמה של הדברים, לכן הזכרתי את כל המקומות. אמר דוד, אמר אדם הראשון, אני תורם לו 70 שנה מהחיים. מה עשו? גרעו לאדם הראשון 70 שנה מהחיים. ואנחנו אומרים את זה כל יום בתפילת מנחה. תיקון תפילתי כתורת לפניך. מה ראשי תיבות? תו תו קוף למד. תו תו קוף 900. למד 30. זה 930 שנה שהאדם הראשון חי. איפה עוד 70 שנה? הוא היה צריך להיות 1,000 שנה. 70 שנה נתן לדוד. אבל הזוהר בוישלח דף קוף סמך ח' אומר שכשדוד המלך נולד הוא קיבל את ה-70 שנה, דוד המלך אמר אני לא רוצה להשתמש ב-70 שנה האלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא למה? אמר אדם הראשון חטא, אני אקח על עצמי גם כן 70 שנה של אדם שחוטא? אמר דוד אני לא רוצה את החיים האלה. תבינו מה זה, הוא לא רוצה לחיות בעולם אם הוא מקבל חיים מאדם שחטא. אז האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא מחל לו על העוון, הוא פתח בשיר מזמור שיר ליום השבת. הוא לא רוצה חיים של חטאים. איך אנחנו אומרים כל יום בסוף התפילה? תן לנו חיים. אבל איזה חיים? חיים של ברכה, חיים של פרנסה, חיים של חילוץ עצמות. הרבה לא יודעים מה זה חילוץ עצמות. חילוץ עצמות זה הכוונה חיים של בריאות. חיים של חילוץ עצמות, חיים שתלבנו אהבת תורה ויראת שמיים, חיים שתמלא כל משאות ליבנו לטובה, זה הסוג חיים שאנחנו רוצים לחיות. אז הנה דוד המלך אומר אני לא רוצה כאלה חיים. אם זה חיים של אדם הראשון אני לא רוצה. אומר לו הקדוש ברוך הוא טוב. מיד הקדוש ברוך הוא הכריז בעולם הנשמות. מי מוכן לבוא לתרום? מה אברהם אבינו אמר? אני צריך לחיות 180 שנה, אני מוכן לתת 5. כמה חיים חי אברהם אבינו אחר כך? 175 שנה. יצחק לא נתן מהחיים שלו, עלה קורבן תמימה, 180 שנה. בא יעקב, נתן. היה צריך לחיות, כמה חי? 147, את ההפרש הוא תרם. מי בא אחר כך? יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה צריך לחיות כמו אביו, 147. כמה חי? 110. כל ההפרש נתן, ביחד כמה אומרים רבותינו? 70 שנה. 70 שנה קיבל דוד המלך, מאברהם, מיעקב ומיוסף הצדיק. אז אם כך, איפה הלך ה-70 שנה של אדם הראשון? אבל איפה ה-70 שנה האלה של אדם הראשון? איפה הם? האבות הקדושים עסקו בתיקון של חטא אדם הראשון. לכן דוד המלך רצה לקחת מהחיים שלהם. ועוד, סוף סוף, אדם הראשון חטא בפועל, נשמות ישראל היו בתוכו. אבל, אברהם, יעקב, יוסף,
לא היה להם חטאים בפני עצמם, ולא קלקלו כמו הקלקול שהאדם הראשון קלקל. ולכן הוא כן רצה לחיות מהחיים שלו. השאלה שלך היא שאלה נכונה, וזה שני התירוצים שאני מתרץ. אומר הזוהר, פתח רבי שמעון ואמר, חיים שאל ממך נתת לו, רחמים העולם ועד, חיים שאל ממך, דה דוד מלכה. מה דוד המלך ביקש חיים? דה כדברה הקודשה ברוך הוא גינתה דה עדן, כשקדוש ברוך הוא ברא את גן העדן, קודם בריאת העולם, הטיל בנשמתה דה דוד מלכה, הטיל בו את נשמת דוד המלך, והסתכל בה, וחמד דלת לחיים מדילי כלום, ראה שאין לו חיים, אמר אני מוכן לתת, אבל מה? הוא לא רצה להשתמש בחיים שלו. תו, אבאן שב כולה מחיון כל חד וחד. אברהם שבק ליעקב ויוסף, יצחק לא נתן, למה הוא משורש הגבורה? בגין דה דוד מלכה מסתרה קעתה. אברהם כמה נתן אמרנו? 5 שנים. יעקב אחרי זה כמה נתן אומר הזוהר הקדוש? 28 שנה. כן? נמצא שאברהם ויעקב ביחד כמה שנים נתנו לדוד? 33. יוסף חי 110 שנים. כמה שנים הוסיף? 37, יחד 70 שנה. ובהו התקיים דוד בכל עינון שנים דשווה כולי אבהן. ואז הזוהר מסביר למה יוסף גם, למה יצחק לא נתן, למה יוסף צריך לתת יותר מכולם. פלפול שלם. אבל מבואר בדברי הזוהר הקדוש, פלא פלאות, איך ש... דוד המלך אפילו חיים מעצמו לא היה לו. איך? דוד המלך אפילו חיים מצד עצמו לא נתן לו. למה? כי הוא כמו הלבנה. כי הלבנה אין לה מעצמה כלום, לת לה מגרמה כלום. מאיפה היא מקבלת? נאור שהיא מקבלת מהשמש. גם דוד מעצמו לא היה לו שום דבר. ממי הוא קיבל? מאברהם, יעקב, מיוסף. מזה הוא קיבל חיים, מזה הוא קיבל חיות. טוב, עכשיו, איפה ראינו שהאבות האלה קשורים לשמש? אז באמת ראינו במדרשים, פעם אחת כתוב שאברהם נמשל לשמש, פעם אחת כתוב שיעקב נמשל לשמש, יוסף רואים בפתרון החלומות שכולם משתחווים לו, בכל אופן רואים שדוד המלך קיבל פעמיים חיים. טוב, אבל איפה הלכו ה-70 שנה של אדם הראשון? אם השתמשת רק ב-70 שנה האלה. אומר רבי אברהם פינסו, היה גדול החכמים בבוסניה, בספרו קטית למאור. אומר לכן, דוד המלך, אומרים עליו, שהשינה שלו הייתה כמו סוס, שיטי נשמין. מה? לפי דעה אחת, זה חצי דקה. לפי דעה יותר מחמירה, זה 60 שניות. לכל הדעות אבל, זה לא הרבה זמן. זה שינה מועטת. אומר, אתה יודע למה? כי דוד המלך היה לו חיים גם מסתרה דאדם הראשון וגם מסתרה דאבות הקדושים, וכיוון שהוא קיבל חיים משניהם, הוא היה צריך בסוף להשתמש בשניהם. אז לכן הוא לא ישן. זאת אומרת, זה שהוא חי 70 שנה, הוא חי בעצם כמו 140 שנה. איך הירושלמי כותב בברכות פרק שני על רבי בון? יגע רבי בון ב-28 שנה, מה שתלמיד ותיק ל-100 שנה. הצליח רבי בון לעסוק בתורה 28 שנה, ולהספיק כמו התלמיד החכם אחר שלומד את זה ב-100 שנה. איך? פחות אכל, פחות ישן, ניצל את הזמן, עסק בתורה יומם ולילה, ואתה עומד נדהם. לפעמים אתה הולך לזה ספריות, ואתה רואה חכמים שכתבו כל כך הרבה ספרים. לא היה עידן המחשבים, לא היה עידן המקלדות, הרי במקלדת בשיטה עיוורת אתה כותב הרבה יותר מאשר בכתב יד. אי אפשר להבין איזה כמות אתה יכול היום להגיע בכתיבה. היו צריכים להטביל את הקולמוס, לשים את זה על נייר, להטביל אותו בדיו. איך יכלו ככה? וכתבו כמויות. אי אפשר להבין איזה כמויות הקדמונים כתבו. איך זה?
הם ניצלו את הזמן. אדם שמנצל את הזמן, יש לו זמן להכל. יש לו זמן לאשתו, יש לו זמן לילדים, יש לו זמן לנכדים, יש לו זמן לעצמו, יש לו זמן ללמוד, יש לו זמן להתפלל. איך אפשר להספיק? ניצלו לזמן. פעם בא מישהו לרבי מגור, אמר לו, האמרי אמת, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה ספר מוסר, אתה יכול להמליץ לי על ספר מוסר? אמר לו, האמרי אמת מגור. אמר לו, השעון זה הספר מוסר. תבין, למה? הזמן רץ. ומי שזוכה להספיק, זוכה. תראה, הוא, דוד המלך, 70 שנה חי. מתוכם, 28 שנה, אף אחד בכלל לא הכיר אותו. אף אחד לא הכיר אותו. מוזר הייתי לחי ונוכי לבני מי, זה היה 28 שנה שאף אחד לא הכיר אותו. וגם אחר כך כמה מכאובים, וגם אחר כך שבא שמואל הנביא ומושח אותו למלך, הוא הולך כמה שנים בהווה, אף אחד בכלל לא יודע מזה, חוץ מקבוצה מועטת. למה? שאול המלך קיים, עדיין לא התפרסם מהמלכות של דוד. עד שדוד המלך אחר כך יושב בחברון, והזוהר יש לו מהלך להסביר, שאם דוד המלך לא היה יושב בחברון, אז הוא לא היה מתחבר לאבות, לכן הוא קודם כל היה צריך להיות בחברון, מלך 7 שנים, אחר כך הוא עלה להיות בירושלים, אבל כמה מלחמות דוד המלך היה לו? אתה לומד את ספר שמואל, וכמה רחמנות עולה לך על דוד? אתה אומר, מה? דוד המלך, רגל רביעי במרכבה, מגדול ישועות מלכו, עושה חסד למשיכו, לדוד ולזרוע עד עולם. כמה אנחנו מבקשים? וכיסא דוד עבדך מהרה בדוחה תכין. שלא יכבה נרו לעולם ועד, ברוך אתה השם, מגן דוד. כל מקום אתה מזכיר את דוד. בית המקדש לא נפתח עד ששלמה המלך הזכיר את דוד המלך. כך אומרת הגמרא בשבת הפלמד. ככה המדרש מספר בעריכות במדרש רבה פרשת וירא. עד שהמדרש כותב שהוא הצריך להביא את ארונו של דוד מקברו, הוא הוציא אותו, העמיד את ארונו של דוד על יד הפתח של בית המקדש, דוד המלך ישראל חי וקיים, קם לתחייה, באותו רגע נפתח בשער של בית המקדש. ככה מדרש רבה פרשת וירא כותב. אנחנו יכולים להבין? וזה מה? הכל מתחיל, כתוב בתוספתא, הכל מתחיל אצל רות המואביה. ולפני כן, אצל יהודה ותמר, אצל לאה, כך כתוב בתוספתא בברכות פרק רביעי. איך שבעצם המידות האלה שדוד המלך קיבל אותם, זה לא היה דבר של מה בכך, זה לא היה בפתאומיות, אלא זה היה על ידי שדוד המלך בא וזרקו אותו, זרקו אותו. אתה מבין? איזה מסירות נפש שדוד המלך עבר, ואף על פי כן הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא בכל יום ביום. ומה היה עושה? שר לקדוש ברוך הוא. כן. מה השאלה? ישי אמר שפחת תבוא בהר ויוצא להגיע לשמה גדולה. כן. הוא לא יודע אם יש לך. בסדר? היה לנו מידות. איפה זה 9 עמידות? 9 עמידות אתה שואל, זה בני 9 עמידות? לא, לא. איפה הייתה? שאלו את זה. ישי אחר כך כבר הוא יודע, אחר כך כבר הוא מודע, אחר כך הוא רואה, הוא כבר מבין. לא. אתה אומר, אם הוא חושב שזה אצל שפחתו, אז למה בעצם לא רואים שהיא ילדה? שאלה טובה. ואפשר לתרץ כמה תירוצים. אחד התירוצים אפשר לתרץ שבאמת שפחתו הלכה, ונסתרה אחר כך עם מישהו, והיא הביאה ממנו מישהו. אפשר לתרץ אחר, זה דוחק. אבל אפשר לתרץ תירוץ הרבה יותר טוב, שיכול להיות באמת אמרה לו, הייתי בהיריון, ונפל הילד. אבל דוד היה נפל. הוא יודע שדוד הולך להיות נפל. הוא יודע שנשמת משיח זה נפל. אבל השאלה שלך יותר טובה מה התירוץ שאני תרצתי. יש תירוצים, רוני, יש תירוצים שהשאלות הן יותר טובים מהתירוצים. כן. אז זה התורת המנחה, התלמיד של הרשב"א,
בפרשת בשלח, הוא שואל את השאלה שלך, והרב הארי גם הולך אחריו, ועוד מפרשים הולכים באותו דרך שנשמת משיח, יש עליה המון המון קטרוגים. אז זה חייב לבוא בדרך לא דרך. משה רבנו, שהוא המשיח של עם ישראל, לגאול את עם ישראל למצרים, הוא חייב להיות בבית של פרעה. משמה, אצל הבית של הכומר הכי גדול בעולם, יתרו. תבין, הוא צריך לקחת את ציפורה. לכן הוא לא מבין את זה, למה זמרי בן סלו לא מבין? אמר לו, אתה לקחת את ציפורה, בת איתו, למה שאני לא אקח את, את קוסבי בצור? כמו שהגמרא מספרת בסנהדרין דף פ"ב. נשמת משיח, אומר תורת המלכה, הרבה הרבה חיצונים רוצים לבוא עליה. לכן היא באה בצורה כזו. רבי עקיבא איך בא? בן גרים. נשמתו של רבי עקיבא דווקא אצל גרים? רמר בעל הנס. שמעיה ואבטליון. כל אלה מאיפה באו? נירון קיסר, מסנחרים, תבין, מנבוזרדן הרשע. אלה גדולי העולם, רב שמואל בר שילת, מבני בניו של אמן. אתה יודע מה אנחנו מדברים פה? גדולי האומה. אומר רבנו הארי, נשמות גדולות יש עליהם סתרה אחרה. ולכן, בשביל להתחכם נגד הסתרה אחרה, כל הלידה שלהם, בעצם כל היצירה לכאורה באה מביאת איסור. הרי היה, יהודה את מי לקח? את קלתו תמר. אדם שבא על קלתו, שריפה. איך בא ולקח אותה? עיבור, מעניינים, סודות, פירושים, לפי פשטם של דברים. בעיה, נכון? אז אנחנו אמנם מדברים לפני מתן תורה, ולפני מתן תורה לא היה, האבות לא היו חייבים לשמור את כל התורה כולה. נכון, זה מדרש מביא. אבל עדיין, איך כל הסיפור הזה של דוד המלך, בעצם דוד מאיפה בא? הלאה. אתה רוצה יותר קשה מזה? גם זה הרב הארי אומר. מאיפה מגיע רות? אמא של מלכות? ממואב. למה קראו לה מואב? למה קראו לה מואב? מאב. כי מאיפה היא באה? מאבא שלה. ורבותינו אומרים שלא היה לו מחשבת זנות. הם היה להם תקנה, מחשבה לתקן את העולם. זה היה המחשבה של שתי בנותיו של לוט. אבל הוא עצמו לוט הרשע, לוט מלשון, לטוטה. מה זה לטוטה בארמית? כללה. לוט היה מקולל, לוט היה לו מחשבות זרות. הוא רצה לעשות עם ברמינן, דברים לא טובים עם הבת שלו. אבל מה? היות והם התכוונו לשם שמיים, אומרת הגמרא בנזיר כף ג', הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה, מה הביא מלוט? את דוד המלך. מי הסבא רבא של דוד? לוט. איך כתוב שמה? בסדום, בסדום, בסדום. מצאתי דוד עבדי בסדום. אומר המדרש, איך אני מצטיב? בסדום. איפה הוא מצא את דוד? כל המהפך של סדום, זה היה בשביל להוציא את דוד. ככה המדרש רבה כותב. כל המהפך של סדום היה בשביל להוליד את דוד המלך. אני אומר לכם, זה רק כחוטה על הגחלים. זה מאות, לא עשרות, מאות מדרשים, מאות חזלים יש על הדברים האלה. לא עשרות, מאות. מכל מיני מקומות בחזל, הרבה הרבה מקומות. איך שדוד המלך יצא, אתה רואה, קלתו, יהודה עם תמר עם קלתו, ואחר כך יש לך את, את לוט, עם הבנות שלו, אתה מבין? מואבית, מה תגיד רק מואב? גם נעמה, נעמה בסוף מאיפה באה? עמונית, בסוף באה לשלמה המלך, אתה מבין? ומשיח מאיפה ממשיך? משלמה. אז הכל בעצם חוזר לאותו מקום. למה בורא העולם עשה את זה? בשביל להסתיר מעיני הסתרה אחרה את ביאת משיח. הכל בהתר, אבל זה נראה באיסור. שלמה המלך מאיפה יוצא? מדוד. דוד אבל יש לו 18 נשים. מאיזה אישה מגיע שלמה? מבת שבע. בת שבע אומר הפסוק, בתחילת ספר מלכים, בת שבע, אם שלמה. בת שבע היא האמא של שלמה. שמע, אבל חטא דוד,
דוד המלך, בת שבע, עניינים, שבע שנים לא היה בגן העדן, כל אומר דוד חטא אין לו לטועה, סיפורים, דברים, אין סוף חזלים, תשבור את הראש, תבין מה היה שם עם דוד. בעיני העם מה נראה? בעיני העם נראה כאילו חטא. חזל אומרים, כל אומר דוד חטא, לא חטא לטועה, אנחנו מאמינים דברי חזל, אנחנו לא עוררים. אבל מה נראה? על מה הוא רצה לחפר? על מה דוד המלך רצה לחפר? שדוד המלך יושב ובוכה ודומע ומתבזה. אומר הזוהר הקדוש, הוא רצה לחפר על מעשה בת שבע. מרית העין. כל מי שיוצא למלחמת בית דוד מקבל גט קריטו, הכל בסדר. אנחנו יודעים את הכל. אבל מה נראה לעין? מה עשה דוד המלך? מחפר לו הקדוש ברוך הוא הכל. אבל בסוף, שלמה מאיפה בא? מבת שבע. לכאורה זה נראה שזה לא בסדר. הקדוש ברוך הוא, קורא הדורות, הפך את כל סדר העניינים, והראה שנשמת משיח חייבת לרדת דווקא בצורה כזו. זה הצורה שהקדוש ברוך הוא, ככה השתבח שמו, החליט איך להוריד את הנשמה הקדושה הזו של דוד המלך. אין לנו מושג מה זה דוד המלך. ואני כזית רענן, בבית אלוהים בטחתי, דוד המלך היה חקוק לו צורה של אריה, אומר הזוהר, איפה שהיה הולך להילחם. הרבה הרבה דברים יש סביב הנשמה הזו של דוד המלך. אבל דוד שמר תמיד על האמונה בקדוש ברוך הוא. וזה מה שאנחנו יכולים לקחת איתנו. יש הרבה הרבה פרטים עוד, הרבה דברים. ראינו היום ככה נקודה קטנה כחוטה לגחלים, על הדמות הזאת של דוד המלך. מה שלמדנו היום, זה יסוד גדול באמונה, שעם כל מה שדוד המלך עבר, עם כל המכאובים, עם כל המשברים, כמו שהוא מעיד על עצמו, כל משבריך וגליך עליי עברו, הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא, עין בעין. תמיד הוא שר, תמיד הוא שיבח. איך הוא זכה שהרגליים שלו, כמו שאומר המדרש רבה בפרשת בחוקותיי, היו מוליכות אותו לבתי כנסיות ולבתי מדרשות. אנחנו לא מדברים על הסודות של הספר תהילים. עוד לא נגענו, אפילו בקצה קצה ובקצה הקרחון לא נגענו. אבל בהלך חייו של דוד, אתה לומד ראשית כל, שהוא היה חי אמונה. שתיים, מידת הענווה והשפלות שהיו לו, כמו הלבנה, כמו מידת המלכות, היא זו מה שהחזיקה אותו לעמוד איתן. וככה אנחנו רואים. כמה הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו כל מיני דרכים. אנחנו עכשיו בפרט, כמו ספינה מתרפת בתוך הים. אונייה, בלב ים, מצד לצד, מצד לצד. אנחנו לא יודעים איפה. אנחנו בדרום, אנחנו בצפון. אנחנו בצפון, אנחנו בדרום. אנחנו בנגמש, אנחנו במרכז. איפה בדיוק אנחנו? כל יום סיפור אחר. כל שעה, כמה שעות, הדלפות אחרות. כל פעם כבר אתה לא יודע איפה לשים את הראש. מי שהולך עם דוד המלך, בדרך של דוד המלך, עשה למען דוד נעים זמירותך. אמרתי פעם בסליחות, אמרתי להם, איך מכל השבחים של דוד המלך בספר התהילים, מכל השבחים של דוד המלך בספר שמואל, כל החזלים על גבי חזלים שדוד המלך עבד את הקדוש ברוך הוא, לא מצאו מה להגיד רק את הדבר הזה? עשה למען דוד נעים זמירותיך. אלא הפירוש הוא כך. עשה למען דוד נעים זמירותיך, שעם כל הניסיונות, עם כל הקשיים שהיו לו, מה הוא עשה? המשיך לשבח את הקדוש ברוך הוא. כי מפי עליון לא יצא הרעה. מפי עליון לא תצא הרעה. הקדוש ברוך הוא מוביל רק דברים טובים. זה שאנחנו לא רואים, זה שאנחנו לא מבינים, הלקות היא בנו. אבל הקדוש ברוך הוא עושה איתנו רק טוב. כמה פעמים יש לאדם תוכניות בחיים? אין ספור תוכניות. עד זמן כזה וכזה אני אספיק לעשות ככה. כשאני אעשה כך.
לבנתיים שום תוכנית, אפילו אחת, כל ימי חייו הוא לא הצליח לעשות. לך עם הקדוש ברוך הוא, אין לי שום תוכנית, כל התוכנית שלי זה לעשות רק את רצון השם. איך דוד המלך אומר, נסיים בזה, לעשות רצונך אלוהי, חפצתי ותורתך בתוך מראי. כל הרצון היחיד של דוד המלך היה להיות עבד השם. מה הוא זכה? אני עבדך בין עמתך. מן המצר קראתי, הענני במרחביה, כל דבר שיש לו, אומר הלל, כל דבר שיש לו, הוא משבח את הקדוש ברוך הוא, הוא מקלס את בורא העולם. לא יום, לא יומיים, לא שעה, לא שעתיים, כל החיים שלו. גם כשאמרו עליו ממזר, גם כשאמרו עליו נואף, גם כשאמרו עליו מתועב. כל המשפטים הכי חמורים, ומי אמר עליו? המשפחה שלו. שימי בן גרה, ראש הסנהדרין אומר עליו, אתה חייב סקילה, אדוני. והוא ממשיך לשבח את הקדוש ברוך הוא. אדם שמשבח את הקדוש ברוך הוא בכל מצב, הוא זוכה להיות נכלל בדוד המלך, בדמות הזאת של דוד. לכן אמר, עשה למען דוד נעים זמירותיך. לא רק בגלל עצם השירה, לא רק בגלל הכינור שהיה לו, שהכינור הזה לא היה רק מעורר את עצמו. מי שלומד את הגמרא בבבלי, חושב שדוד המלך עורר את עצמו רק בכינור. בירושלמי כתוב לא כך. במדרש תנחומה בעלותך כתוב לא כך. מה כתוב? שהכינור היה מעורר את כל התלמידים. הרי דוד המלך, מה צריך את הכינור? כבר ככה הוא ישן רק שיטי נשמין. אלא הכינור שהיה תלוי ממתתו של דוד, אומר המדרש, העניין שלו היה לעורר את כל התלמידים. ואז מה היו אומרים? אם דוד מלך ישראל במקום לישון, מה עושה? עוסק בתורה, משורר לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו מה נעשה? מיד היו כולם יושבים ועוסקים בתורה. ככה היה דוד המלך. דוד המלך זה סמל של אמונה, זה סמל של אדם שהוא שלב, יש לו שלווה, שלוות חיים. אבל מה, איזה שלווה יש לך? מה קורה? הוא והחיילים שלו נמצאים באמצע המדבר. הוא שולח לנבל הקרמלי, להביא לו אוכל. מי זה דוד? אני פה עכשיו הולך לגוס את הצום. אבל הוא אומר לו, ואמרתם כל אחי, ואתה שלום, ביתך שלום, בכל שלך שלום. הוא מברך אותו. והוא לא שומע לו. אומרת אביגיל, רשע רצה, מביאה לו צימוקים, מביאה לו הכל. אמר לו, לא ידעתי, אבל למה לך להרוג אותו? שלא תהיה שופך דמים סתם. צנצה ברוח הקודש, אמרה לו, אני אמורה להתחתן איתך. אז תעשה את זה ביתר, תעשה את זה נורמלי, אל תעשה את זה ככה. אביגיל, איזה סיפורים, אתה לומד את הנביא, אתה משתגע מול הדמות הפלאית הזו של דוד המלך. כמה שנעמיק בה, כמה שנלמד אותה, יש הרבה מה ללמוד, הרבה מה להעמיק, מים שאין להם סוף. אבל דבר אחד, מי שלומד את הדמות של דוד, יודע, דוד היה אדם שלב עם כל האיסורים שהוא עבר. למה? כי הוא הלך עם אמונה בקדוש ברוך הוא. איפה נמדד האמונה שלו? בזה שהוא אמר רק אני מאמין? בזה שהוא שר לקדוש ברוך הוא. הוא לקח את כל האיסורים שלו ועשה עם זה איזה מתוקים לבורא העולם. ולכן כל יהודי, כשפותח את ספר התהילים, הוא מוצא את עצמו בתוך הספר התהילים. שמזכה אותם, שנזכה שהזכות הזאת של דוד המלך תגן עלינו. בלי נדר, אנחנו נלמד על קברי דוד וקברי המלכים. יש לה הרבה הרבה מה לספר. זה גם יראת שמיים יש בזה, וגם מחקר. איפה בדיוק הכל נמצא, נלמד את זה בעזרת שם בפעם אחרת. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.